One, two, one, two, one, two. A hatch time. Hey, one, two. A hatch time. Hatch time, שלוש. Delay זה מכשיר נחמד. מה זה דילי? זה בעצם הדהוד, זה מדמה הדהוד שבטבע, של מערה או של מקום שיש בו קירות. זה יפה לשירה. אפשר לשים דילי על כפיים, אפשר לשים דילי על טופים. פעם היו עושים דילי עם סרט מגנטי, עם מכשיר הקלטה. היום עושים את זה באמצעים אנלוגיים או דיגיטליים, עם צ'יפים שונים. החלטתי שבמסגרת המחקר שלי באלקטרוניקה, אני הולך להבין איך עובד דילי ולבנות אחד כזה. הצ'יפ הזה שאתם רואים הוא בעצם מכשיר דילי שלם. 5 כאלה עולים 4 שקלים באיבאי. אפשר גם לחסוך חלק מהדרך ולקנות באיבאי את המעגל הזה, שהוא כבר שלם. חיברתי לו פוטנציומטרים וחיברתי לו כניסה ויציאה. קודם כל לבדוק שהוא עובד, שיש דילי. ויש דילי מקסים אפילו, עם פידבק עצבני וסאונד כבר לכשעצמו מעניין. עכשיו צריך להפוך את הדבר הזה למודול שיכול לדבר עם כל הסינתסייזרים וכל מיני מכשירים שמדברים אחד עם השני. מה שייחד אותו הוא העובדה שאני אוכל לחבר אליו מתחים כדי לשלוט מבחוץ על אורך הדילי וליצור אפקטים מיוחדים. לשכך אנחנו נייצר וקטרול, לקחת נגד שרגיש לאור ולד, לחבר אותם יחד ולייצר התנגדות שמשפיעה על האורך של הדילי. השלב הבא הוא תכנון הסכמה של האלקטרוניקה שמסביב למעגל הזה, בתוכנת ה-DIY-LC. תמיד יש תלאות בדרך בהרכבה, תמיד יש חיבורים לא נכונים וחיבורים שמתנתקים, ואני כל הזמן צריך לבדוק את עצמי מחדש. זה תהליך לא פשוט, כי אני עדיין לא מספיק מנוסה בלבנות מכשירים כאלה. השלב הבא הוא לתכנן את הפאנל שלו כדי שהוא יראה יפה בתוך הרק שלי מאחוריי. ושכך אני לוקח לוח של חומר שממנו עושים מעגלים כאלה, ואחרי זה אני מתכנן בתכונת עיצוב את הלייאאוט, את הפריסה של הכפתורים והכניסות והיציאות של הלוח, כדי שזה יראה טוב ויהיה פונקציונלי כמובן. אז הנה זה עובד, וזה נשמע נהדר, וזה נורא יצירתי, אבל הכי כיף זה העובדה שבניתי את זה לבד. כמעט. נכון שלחלק מכם זה נראה מסובך נורא, אבל אני חושב ששווה לנסות, לפחות בהתחלה אולי להרכיב קיטים מוכנים, ולאט לאט להיכנס וללמוד את האלקטרוניקה, כי אין סיפוק יותר גדול מלבנות את הכלים שאתה משתמש בהם אחר כך.